ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט עסק זה לא דבר מסובך, המקום שבו אנחנו מדברים על כל מה שמעניין בעלי עסקים, בכל השלבים שלהם, גם למתקדמים, גם למתחילים, גם לאלה שגרים בארץ, גם לאלה שגרים בחו"ל, רמז לפרק שלנו היום, ובאמת כל מה שאנחנו רוצים לדעת ברמה השיווקית, העסקית, המנטלית, יש כל כך הרבה מה לדעת, והיום פרק לאנשים שגרים בחו"ל, נוודים דיגיטליים, וכל מה שקשור בזה, איך לפתח עסק לקהל ישראלי כשאנחנו גרים בחו"ל. אז פתיח ומתחילים. אז ברוכה הבאה, אביעד טרכטנגוט, פעם שנייה בפודקאסט שלי, איזה כיף. איזה התרגשות, אני מרגישה סלב שאני פה כבר פעם שנייה. את ממש סלב, אני לא יודעת מי הוזמן פה פעמיים, אני בחייה שאני לא יודעת. אז רגע, אני אספר מי את. אז את מלווה משפחות ברילוקיישן, ואת מנחה את הפודקאסט רילוקיישן זה בלב, שמתעסק בכל המורכבויות של רילוקיישן, ויש משפט שאת תמיד אומרת שאני מאוד אוהבת, שיש ברילוקיישן משהו מאוד גלמי, אבל בפועל זה לגדל משפחה והחיים עצמם, רק במדינה אחרת, עם כל המורכבות של זה, וגם כל היתרונות של זה, כן? זה לא שאנחנו פה באנו לדכא בכלל, לא, יש המון יתרונות, אבל זה החיים עצמם. נכון? זה החיים עצמם וגם, אמרת מעולה, וזה גם חשוב להגיד שזה בלי המעטפת החברתית המטורפת שיש לנו בישראל, וזה בלי החממה של ישראל, שעם כמה שזה נשמע עכשיו כאילו, ישראלים בטח כן, מה אתם משחקות אותה? מרימים את גבת העולמות. ישראל זה חממה? מה את, כאילו, באיזה עולם את חיה? כן, ישראל זה וואחד חממה, מבחינה חברתית, מבחינה משפחתית, ישראל זה מקום זה הבית, אתה מרגיש שם בית. ברגע שאתה עוזב את הדבר הזה, לרילוקיישן, או לכל, גם מישהו שאומר לא בא לי יותר, אני רוצה לחיות במקום אחר, העטיפה הזאת בעצם ביום אחד, זה כמו, תתארי לעצמך כזה, כמו שטיח כזה שמושכים אותו מתחת לרגליים של הבן אדם, ככה זה מרגיש. וזה לא משנה שבחרת בזה, זה עדיין מאוד מאוד קשוח, אז כן, לרילוקיישן זה יותר קשה לפעמים כשבחרת בזה. אני אגיד בתור אחת שבחרה בזה לחלוטין. וגם אני, ולא סתם אני מראיינת אותך היום, כי גם אני נמצאת ברילוקיישן, ואת יודעת, זה מדהים, כי אני דיברתי איתך, את ראית אם נחזור אחורה בהתכתבויות בינינו, את שמה לב לטיזינג שאני עושה עם הרעיון כבר איזה שנתיים. נכון. אז שאני אומרת, בסוף אני גם אעשה רילוקיישן, כאילו לאט לאט הייתי צריכה להתבשל בתוך הדבר, ויצא לי פעמיים להיות בחופשה ארוכה פה בקופנגן, שבסוף גם עברנו לגור כאן, אבל בפעמיים האלה חוויתי בקטנה את מה זה רילוקיישן, ואני זוכרת שכל הזמן הייתי כותבת לך כמה העסק שלך הוא, וואי, כמה זה מאסט, וכמה זה מציל נפשות, וזה באמת ככה. אז א', אני מאוד שמחה לשמוע את זה. כשאני עברתי, לא היה לי לעצמי משהו כזה. אני עברתי לפה קלולסית ברמה מצטיינת של קלולסיות. לא לקחתי שום ליווי. לא היה לי בכלל במודעות שצריך משהו כזה. אנחנו עשינו רילוקיישן עצמאי, אז כאילו זה לא שהייתה לנו חברה שהייתה אמא ואבא שלנו במרכאות, גם הרבה פעמים חברות מספקות את השירות הזה, הן מציעות אותו. ולא בכלל היה לי בראש שאני צריכה כזה דבר. גם אצלכם זה היה מבחירה? כן. אני לא ידעתי. כל הזמן הייתי משוכנעת שאתם כאילו באיזושהי שליחות מסוימת. לא, בעלי עצמאי, והגענו, זה היה רילוקיישן עצמאי לחלוטין. וואלה. הגענו לאיזושהי נקודה שבחרנו לעשות רילוקיישן, כן? אז אוקיי, אז אנחנו עוד יותר כאילו קרובות בסגנון של הרילוקיישן שלנו. כן, לחלוטין כאילו לבד, כן? וואו. וכשהגעתי זה היה בנג'י, הייתי אומרת, ללא חבל, זה היה קשוח. זה היה קשוח האירוע הזה. וואו. ואני חושבת שאחרי שנתיים בערך, אמרתי לעצמי, אוקיי, עברת כרגע שנתיים משוגעות, והיו לי מלא תובנות ומלא מחשבות, ואמרתי, רגע, אם ככה אני עברתי את זה, בטוח יש עוד נשים כמוני שמתמודדות עם דברים דומים. ואז החלטתי בעצם ללכת וללמוד את הדבר הזה, כדי כאילו לדעת איך לעשות, איך לעזור לנשים בצורה מקצועית. כן. וככה בעצם נולד העסק הזה של הליווי משפחות ברילוקיישן. בעיקר נשים, אבל... כן, כי אנחנו מרכז הבית לא יעזור, אנחנו הרוח, ואני מרגישה את זה מאוד גם פה. תראי, גם בסופו של דבר, מרבית המקרים, כאילו סטטיסטיק, 93% ממקרי הרילוקיישן, זה בעקבות עבודת בן הזוג. ואז מה שקורה זה
בשבילו, במרכאות הגענו. הוא מגיעים, הוא טיק טק. נכנס לאיזשהו, כן, לאיזושהי רוטינה, שגרה, עבודה. מתלבש, מתבשם, יוצא לו לעבודה, מתפתח, פוגש אנשים חדשים, עובד בשפה המקומית, שזה גם מאוד משמעותי לעניין ההתפתחותי, ובת הזוג שבמרבית המקרים, כי מרבית הנשים הישראליות עובדות, נכון. עזבה עבודה. נכון. ונכנסת לתוך סיטואציה כזאת שבעצם עליה מוטלת המלאכה של הסתגלות הבית, הסתגלות הילדים, הסתגלות של עצמה. ואם לא... כל הקטע החברתי, כאילו לבנות לנו חיי חברה. גם זה. מטורף. ואם בעצם אין איזשהו ליווי שם, רגשי בעיקר לדבר הזה, בעיקר רגשי יחד עם טכני של ניהול לוז. של ניהול הפרויקט, כן. ניהול הפרויקט הזה, בדיוק. אם אין שם יד מכוונת שעוזרת, שמבינה, מישהו שבאמת מבין שעבר את הדבר הזה, זה קשוח מאוד מאוד מאוד. מאוד. אני אשתף גם, בגלל זה גם רציתי ככה להקליט איתך, כי אמרתי, אני גם אשתף קצת ממני, לא מספיק דיברתי על המעבר שלנו. אני בן אדם מאוד שמשתף, וגם המהלכים אצלי, את יודעת, תמיד יש גם מהלכים של החיים, יש להם איזו תובנה מאחוריהם, ולמה זה קרה, ובגלל שהכל קרה ביחד עם המלחמה, הרגשתי שזה כל כך לא מעניין כרגע, אף אחד. אני מרגישה לא בנוח לדבר על זה ולתת תובנות ברומו של עולם כרגע, ועדיף שאני אסתום, מה שנקרא. עדיף כרגע להיות מתחת לרדאר, ואם וכאשר זה יהיה מתאים. ובאמת אני עברתי גם אחרי שנה שהיו לי שם הרבה מאוד קשיים, בעיקר עם עצמי, כי עברתי איזשהו שינוי, רק בימים האחרונים נפל לי האסימון לגבי כל מיני דברים שקרו שם. באמת פיתחתי ככה עסק לאורך השנים, שהייתי בפול קונטרול עליו, והגדלתי אותו והצלתי סמכויות, והגעתי לנקודה שבה בעצם הדברים יכולים להתנהל גם כשאני לא נמצאת שם 24/7, והם גם קורים ככה, אבל אני בעצם עוד לא מצאתי את המקום החדש שלי, ואז הייתי משועממת, ואז הרגשתי חסרת משמעות, וגם יש משהו בישראל, תסכימי איתי בטוח, גם בתור מישהי שעשתה רילוקיישן, גם מבחירה, שזה מקום מאוד מאוד של doing, כאילו אם את לא עובדת, אין לך המון מה לעשות, כאילו החיים מעבר לעבודה הם מאוד מאוד מצומצמים, וגם אם יש כזה דבר, את מרגישה כל הזמן לא נעים, כל הזמן ברגשות אשם, זה כאילו, זה לא מקובל, ופתאום נפלתי בשנה האחרונה לאיזשהו כאילו, בין הכיסאות, במצב של בעצם, יש לך עסק עובד סתמי, תגידי תודה, את צריכה להגיד תודה, אבל רגע, אני מרגישה כרגע שאין לי שום משמעות יותר מדי מעניינת, כי לא יודעת, עוד לא מצאתי את הדבר החדש שבא לי לפתח, וגם הייתי מאוד עייפה, הייתי צריכה גם הרבה מנוחה, ופשוט שמתי לב שאני מתחילה לייצר סתם עבודה שאין בה שום דבר, עוד פודקאסטים להקליט, סתם כדי שיהיה, עוד סרטונים לעשות, לא היה בזה צורך, ואני נהייתי בזה מתוסכלת, וראיתי שכשאני מצליחה להעביר את זה, בגלל שהייתי פה פעמיים בחופשה ארוכה, ראיתי את כמות החיים התרבותיים שיש לי מעבר, זה מאוד מאוד קרץ לי, כאילו להצליח רגע לפתח את עצמי שנייה מחוץ לדבר הזה, וגם פתאום ראיתי כמה אני הרבה יותר אימא כשאני פה, אבל במובן הטוב של זה, זאת אומרת, אם אני נוחה כזאת, לא אימא שהיא בלחץ כל הזמן, שהיא לא מספיקה משימות של עבודה, כן, בדיוק. ואמרתי, וואו, כאילו אחרי 15 שנים של קריירה וטירוף, אני השנה חוגגת 40, בא לי רגע, אולי התפקיד הזה גם כאילו מגניב, כי תמיד אצלי האימהות זה היה עוד דבר שאני עושה, תמיד אומרים לי, יש לך 3 ילדים, איך זה קרה? ואני הרבה פעמים זוקפת את זה גם לזכות אביב, כי אם לא היה לי בן זוג כל כך מעורב ותומך, לא הייתי כנראה עושה 3 ילדים, כי הייתי מאוד בחיים שלי ובקריירה שלי. אז זהו, אז אני מאוד מתחברת למה שאת אומרת, שגם פתאום אני שמה לב שאני מאוד עם הילדים, ויש פה פעילויות, והנה היום שאנחנו מקליטות, עוד כמה שעות, ההורים של אביב מגיעים, ויש פה, אני הולכת לקשט להם את החדר, ויש להם פה פעילות, ואנחנו מארחים אותה, ופתאום את כאילו החיים שלך מקבלים איזושהי זווית קצת אחרת, לגמרי. יוצאים מהרוטינה הזאת של רק עוד ועוד ועוד להתקדם בעבודה, שזה לא דבר רע אגב, זה פשוט עניין של תקופות בחיים אני מרגישה. אני לא חושבת שזה רע, אני כן חושבת אבל שזה שווה רגע מדי פעם לעשות איזושהי פאוזה ולהגיד וואלה רגע שנייה, זה מה שבא לי בדיוק מה שאת עשית. זה מה שבא לי כרגע, זה עשתה, כי אני יכולה להגיד לך שאני מהצד השני, תראי, אנחנו עברנו לפה לפני 7 שנים, זה כבר פרק זמן. כן, את כבר ממש כאילו מיושבת. כן, ואני, כשאנחנו עברנו, אני עזבתי בעצם עבודה במשרה מלאה שמאוד מאוד אהבתי, ומבחינתי להיות עם הילדים בבית לפרק זמן מסוים, נגיד הקורונה, שכאילו, כזה, כן, גם לי הייתה שם בחוויה נוראית, זה כאילו היה עונש מבחינתך. אז זה בדיוק העניין, שכאילו דווקא זה לא היה כזה נורא, כי עברתי פה כזאת טרנספורמציה,
כן. כי הגעת לקורונה שאת כבר מוכנה ואת מבינה מה זה כאילו קצב חיים הרבה יותר מאוזן ומשפחתי, ושיש כאילו איזון יותר בין כל המרכיבים והתחומים בחיים. תראי, גם טקסס, בדיוק היום חברה אמריקאית דיברה איתי על זה. היא הקשיבה לפרק לא האחרון, אחד לפניו בפודקאסט, זה פרק שהקלטתי באנגלית עם בחור אמריקאי, ופרק שמדבר על פוליטיקה אמריקאית. וחלק מהדברים שדיברנו שם זה על השוני התרבותי, בין ישראלים לאמריקאים. והיא, תוך כדי שהיא הקשיבה לפרק, היא התקשרה רק להגיד לי משהו, היא אמרה לי, אני חייבת להגיד לך משהו לפני שאני אשכח. היא אמרת לי, אני רק רוצה שתדעי, שמעבר מישראל לטקסס, זה קשוח. כי טקסס זה מאוד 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 laid back, כאילו נגיד, טקסס זה לא ניו יורק, זה לא קרוב להיות ניו יורק, זה אופי אחר לחלוטין. אז בעצם, למה אני מציינת את זה? בגלל שאת מגיעה לפה, ומזה שהחיים, אין דקה בחיים שלך בישראל, שאין שם אינטראקציה כלשהי עם העולם החיצון. כן. בין אם את שומעת דלת נטרקת מהשכנים, בין אם את שומעת את המעלית עולה, בין אם את שומעת את הילד של השכנה קורא, בין אם את שומעת את האופניים ברחוב, בין אם דופקים לך בדלת, בין אם מגיעים ילדים, הולכים, באים, פה זה פשוט לא קורה. את יכולה להיות פה, לשבת בפרונט פורץ', כן, כן, במרפסת הזאת האמריקאית. וואו. כן, את לא, זה כאילו, באמת, השטחים פה עצומים, אנשים פה כאילו, חיים פה מאוד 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 באיזי. אין כזה דבר שדופקים פה באמצע, כאילו, נגיד אני מבקשת ביצה מהשכנה שלי, אני כאילו... מרגישה סופר לא נעים. אוברסטפינג, כאילו ברמת והיא נותנת, והיא סבבה והכל, אבל... אז זה בדיוק זה, שכאילו... וואו, זה קשוח. זה ממש קשוח. זה קשוח, זה קשוח, זה קשוח מאוד, זה ממש... זה גמילה פיזית מסטרס. ממש, אני גם מרגישה אותו, ושתביני, אני במקום שהוא הרבה יותר דווקא אאוטינג, כי גם יש כאן קהילה ישראלית מאוד גדולה, גם המקום הזה הוא מאוד בחוץ, כאילו שמש כאן וחם רוב הזמן, למרות שעכשיו יש פה איזה ענן, אמא לא הולכת להיות סופה, ובדיוק ההורים של אביב מגיעים. הנה, נגיד, עכשיו אני חושבת, אומייגאד, מה הולך להיות? מה אנחנו יכולים לעשות? אז יש פה הרבה פעילות שהיא בחוץ, ודווקא אני הרבה פעמים צריכה את השנייה, אל דברו איתי, לסגור דלת, לסגור חומה, כאילו, אל תיכנסו אליי, וזה גם קשה לי לפעמים. טוב, אבל בואי נדבר רגע על העסק, כי אנחנו מתחילות כבר שיחה שלנו על כל הדברים של רילוקיישן, שזה נורא בא לנו לדבר עליהם. אבל בואי נדבר רגע על הנושא הזה של באמת לפתח עסק בשלט רחוק, ואני אגיד למה אני שואלת את זה, כי כשאני הייתי בארץ, ופיתחתי את העסק שלי מהארץ, הייתי נוסעת הרבה פעמים לחופשות, הייתי נוסעת הרבה פעמים לכנסים בחו"ל, זה לא שאני בן אדם שהיה תקוע במדינת ישראל כל הזמן. אני אוהבת המון חולים, אבל זה תמיד היה בגדר חופשה. או בגדר איזושהי השתלמות מקצועית כזאת שאני חוזרת ממנה וזה, ותמיד נורא אהבתי את התחושה הזאת של אני נוסעת לתפוצות ואני מביאה לכם את החומרים, וכאילו אני חוזרת באמת בסוף הביתה, כאילו למקום הבטוח, כמו שאת אומרת, לא יעזור, אולי זה נשמע עכשיו בטיימינג הזה של המלחמה זה כאילו קצת פחות מגניב, אבל באופן עקרוני רגע תדמיינו את זה בסיטואציה רגילה. כן, יש כאן, יש חממה ויש מקומות להיפגש, אני מדברת רגע על הקהל העסקי, אנשים שמפתחים כרגע עסקים, יש הרבה יותר קורסים, הדברים הרבה יותר קרובים, יש הרבה יותר אפשרות לעשות כל מיני מאסטר מיינדים כאלה ואחרים. כן, בישראל. ברור. וזה משהו שהיה לי מאוד מאוד נוח, ועכשיו שכאילו, וכל הזמן הייתי מסתכלת על אנשים שבחול, נגיד גם הייתי מסתכלת עלייך, וגם רוני נייס למשל, שהייתה הלקוחה שלי והיא גרה בארצות הברית גם כן, ותמיד ראיתי, ותמיד היה נראה לי נורא מגניב מהצד. איזה כיף שיש לה גם את החיים האלה, וגם את העסק, וגם את כאילו, את החיים של האינסטגרם, אבל היא גם יכולה לצאת מהם, ובישראל יותר קשה לצאת מהם, כי זה כל הזמן אוכל את הראש הדבר הזה. וכשהגעתי, והתיישבתי כזה קצת יותר, אז פעם ראשונה שמתי לב באמת לתחושה שאת תמיד אומרת, שאת מרגישה נורא נורא רחוקה. עכשיו, בשכל הישר את מבינה שזה לא באמת משנה כשאת בעסק דיגיטלי. כי מה שאני עושה פה עכשיו, שאני מקליטה איתך פודקאסט, זה כנראה מה שהייתי עושה גם בתל אביב, זה לא באמת משנה. זה לא שכל יום הייתי מגיעה למשרד, אבל משהו בהרגשה שאני מרוחקת, שאני לא לגמרי מבינה את התמונה עד הסוף, שכאילו מישהו יכול לתרגם לי רגע מה קורה עכשיו בישראל, נכון? כזה? אז תראי, אם אנחנו מדברות נטו על קטע עסקי, ולא ישראל את יודעת, ישראל עם כל מה שיש בישראל, כרגע ובכלל, אני חייבת להגיד שכן יש פה איזשהו אלמנט חסר. יש הרבה מאוד יתרונות, צריך להגיד את זה, יש הרבה מאוד יתרונות בלייצר לעצמך עסק, בלהמשיך לתחזק עסק מחול, יש מלא יתרונות, את יכולה לבודד את עצמך רגשית מרעשי רקע, את יכולה לעשות צעדים אמיצים יותר, שלא בטוח שהיית עושה אותם אם היית בארץ, בגלל אותם רעשי רקע, יש המון יתרונות בלעשות את זה. את חשופה,
לקהילה בינלאומית, את חשופה לעוד קהלים, את חשופה לעוד תרבויות, את חשופה לעוד הזדמנויות, יש לזה המון יתרונות. מצד אחד. מצד שני, כן, בסופו של דבר, ברגע שאת מוכרת לקהל ישראלי, למרות שאני כן צריכה להחריג את זה, כי הקהל הישראלי שלי לא בהכרח ממוקם בישראל, חלקו כן, לא כולו, רובו לא, כן יש פה איזשהו, אני לא יודעת אם להשתמש במילה פומו, אבל משהו שם קורה בארץ, משהו שם קורה, יש תמיד את האחוז הזה במחשבה, של כאילו, הם יודעים על מה חסר לי, המרכיב הרגשי הזה, שיש משהו ביחד הישראלי, של כאילו לייצר איזשהו נטוורק, אוקיי? סתם. נשות עסקים בנושא X נפגשות אחת לחודש ועושות בריינסטורמינג, לא. יש בזה משהו. נכון. שהוא מאוד מייצר עוד passion, עוד עשייה. ותחושה שאת חלק מקהילה. נכון, ואת זה אין. נכון. ואת זה אין. ואני יכולה להגיד לך שכמה פעמים דווקא כן ניסיתי להצטרף לכל מיני כאלה שהיו פה, כאילו לא בדאלאס ספציפית, באמריקה, בצפון אמריקה, זה לא פחות התחברתי. וואלה. כן, כי לא היה לזה את הרוח הישראלית? לא, הם היו ישראליות. זה לא עבד. למה לא התחברת? מעניין. אני לא יודעת להסביר, לא יודעת. אני באמת לא יודעת להניח על זה את האצבע. מעניין. כן. אז אני אספר לך מהצד השני, כי אני חושבת שלי יש את שתי הזוויות. נגיד, אני הגעתי ממקום שבו אני מנהלת עסק בישראל, ולא רק עסק שמארגן את כל בעלי העסקים בעצם, ראש השבט, נכון. נגיד, נקרא לזה של העסקים. ואני יכולה להגיד לך שזה יותר בתחושה שלך, מאשר שזה במציאות, אני חייבת להגיד. אוקיי. וזה משהו שאמרתי לעצמי הרבה פעמים לפני שעברתי, כי ידעתי בדיוק, פחדתי מהתחושה הזאת שלה, אני מנותקת, וכל הזמן אמרתי לעצמי, לירון, תזכרי, שבסופו של דבר, רוב הזמן, גם בתל אביב, לפחות בשנה-שנתיים האחרונות, שאני כבר לא מנהלת את העסק ב-24/7, ואני שמחה על זה, כי כבר הגעתי למצב שזה לא נכון לי ולא מתאים לי. גם בישראל, את רוב הזמן היית לבד. היית יותר עסוקה, כי כאילו יש עיסוקים של ילדים ויש לחץ באוויר כל הזמן, ואמא שלך מתקשרת, והוא זה, וכאילו קוראים דברים, כי המקום הוא סטרספול, אבל בפועל לא הייתי בכל כך הרבה אינטראקציות, וגם החברות שלי, הבעלות עסקים, שהייתה לנו איזו חבורה, שלפני איזה שנתיים היינו המון ביחד, גם יוצאות וזה וזה וזה, גם כבר קצת התמוססה לה כזה, וכאילו, בסופו של דבר, גם בישראל רוב הזמן את לבד. אני אספר לך משהו שישמח אותך, גם בישראל רוב הזמן את לבד. אלא אם כן, באמת, את נרשמת לאיזשהו ליווי עסקי מסוים, ואז יש לך מפגש פעם בחודש או פעם בשבועיים, שזה מדהים, זה מעולה, וגם הלקוחות שלנו בישראל מדווחים שזה מחזיר אותם ללופ, והם צריכים את זה, כן? וגם עבורי, אני בטוחה שהנה, אם היה לי, אגב, ארגנתי פה איזה מאסטרמייד לפני איזה שבועיים, בשביל הכיף שלי כזה, בשבילי, כי הרגשתי שאני צריכה שנייה לדבר, זה קצת כמו אמא בחופשת לידה, שכל היום מדברת על חיתולים, אז פה את יודעת, מדברת על הילדים, על לאן נלך, על מה נעשה על כזה, ושנייה, בא לי רגע לדבר שיחה ברמה גבוהה, חוץ מאשר עם אביב, ברמה עסקית כאילו, שכזה קצת, יאללה, להפעיל את הגלגלים, ובשניות כאילו ארגנתי פה משהו, לדעתי הרבה יותר בקלות ממה שהייתי מארגנת בארץ. כי בארץ כולם נורא עסוקים, בלהיות עסוקים. טוב, עוד 3 שבועות, ביום חמישי, רק בשעה הזאת, והם גם צריכים להגיע, נגיד, אני מארגנת את זה, נגיד, אצלי, אז הם צריכים להגיע אליי, אז את יודעת, זה פקקים, ומכל החורים הם מגיעים, וזה, לא יודעת, כולם הגיעו, טוב, ארגנתי את זה תוך 4 ימים, כולם היו פנויים באופן מפתיע, והגיעו. אז הנה, אני מחדשת לך משהו. אני כן יכולה להוסיף על זה, שבסופו של דבר, עצם זה שאני פה, ואני בעצם אחראית לייצר לעצמי את הכל, יש פה איזשהו אלמנט שבעצם מאוד ביגר אותי. זאת אומרת, זה באיזשהו מקום מכריח אותך לקחת אחריות. כן. אין אף אחד שבעצם את תשבי איתו, למרות שאת יודעת, אני תמיד יכולה לקבוע לקפה זום עם חברה, ולעשות ביחד איתה בריינסטורמינג, זאת אומרת, נכון. שכאן לקחת אחריות. זאת אומרת, אני בעצם צריכה לייצר את זה לעצמי, שזה מה שלמדתי לעשות. כן, וזה מעולה. אז בואי נדבר שנייה, אז בואי נדבר ברמת באמת למי שמקשיב לנו עכשיו. מה היו האתגרים שאת, כאילו, כשהתחלת לפתח את העסק, גם אני הגעתי לפה עם עסק כבר קיים. זה אחרת לתחזק משהו קיים, שאת כבר המון יודעת מה עובד לך וזה, ומאשר להתחיל משהו חדש שאין לך מושג, בלי קשר, גם אם היית בישראל אין לך מושג אם זה יעבוד או לא, ועכשיו את עושה את זה בשלט רחוק, ואיזה קשיים היו? תראי, מראש לקח לי קצת זמן להבין מה המסר שאני רוצה להעביר. כלומר, מה? לספר את הסיפור שלי, להגיד שאני העברתי תקופה קשה, והנה תראי, ועכשיו אני רוצה ללמד. מה המסר שאני רוצה להעביר? מה עזר לך לדייק אותו? תראי, עבדתי עם יועצת עסקית, והיא לימדה אותי בעצם להבין מה שנקרא את
נקודת הכאב של הלקוח, באמת, הדבר הכי בסיסי בשיווק. כן. ואני חושבת שלקח לי קצת זמן, אבל אחרי תראי, גם על הדרך למדתי הדרכת הורים, ולמדתי אימון הורי, אז כאילו כבר הייתה תקופה שקצת התעסקתי גם באימון הורי דרך האינסטגרם, ומהר מאוד הבנתי אבל שבעצם יש לי פה בידול, והבידול שלי זה רילוקיישן, ומשהו שעוד יותר חידד לי את זה, זה ששמתי לב שרילוקיישן יש סביבו המון המון גלם. כן. ואני נכון, אז שתדעי לך שאפילו אני מדברת איתך עכשיו, אני מסתכלת עליך, שאת כולך כזאת נורא אמריקאית גם בלוק שלך, אני לא יודעת אם את שמה לב אם את מודעת לזה, כן, כן, זה מאוד כאילו זה, אני אומרת, אני מקנאה בזה, זה מגניב, זה נראה נורא מגניב מהצד. זה מטורף שאומרים לך את זה. זה קטע, כי אני ממש לא מרגישה ככה, כאילו... אני מבינה אותך, כי אנחנו מקליטות, ואת יודעת, גם אני פה, ואני מסתכלת בחוץ, ואני פאקינג באמצע הג'ונגל. ואני אומרת, ואני מרגישה אני, כאילו, אני רגילה, בדיוק, אני. בחיים, וכאילו, הכל כזה. אז זה בדיוק זה, שכאילו, משהו שהבנתי, וזה נראה לי אחד הדברים שהכי משמעותיים בכלל, באופן כללי בעסק, זה להביא את עצמך. ומשהו אחד שמאוד בולט אצלי, ואני למדתי לאזן אותו עם השנים, זה האותנטיות שלי. אני בן אדם בלי בולשיט. אין לי סבלנות לבולשיט, אני מזהה זיופים מקילומטר, וזה נכון לגבי כל דבר בחיים שלי, לגבי מערכות יחסים שיש לי בחיים, וגם לגבי איך שאני מתנהלת בתוך העסק שלי. זאת אומרת, אני מי שאני. וזה משהו שהיה לי מאוד מאוד חשוב להביא. זאת אומרת, רילוקיישן, יש בו המון גלם. כן, יש בו גלם. אבל ברילוקיישן יש גם מלא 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 אתגרים. כן. והיה לי חשוב כאילו להציג את זה לצד זה. לא רק את המאמן והכל מושלם, את יודעת, הסרטונים האלה, תמיד כולנו מכורים לסרטונים האלה של הסידור מקרר, אז זה לא רק זה. זה לא רק זה. יש גם אין סוף אתגרים, וזה כאילו משהו שאני עושה המון המון בפודקאסט, מדברת גם על האתגרים. כן. בעיניי כאילו נורא נורא חשוב, וזה גם מה שגורם לאנשים להתחבר אליך. נכון, כשאת שמה את כל האמת, וכאילו, זה כמו שזה. אז האתגר היה למצוא את הבידול, ולהבין כאילו שאנשים, זאת אומרת, מה אנשים בעצם, איך לדבר לאנשים את הנושא הזה, ואתגר נוסף היה, שהרבה מאוד אנשים לא באמת מסכימים להשיל את מסכת הגלם מהרילוקיישן. אז לקח זמן גם להבין איך בעצם לפנות לאנשים בצורה כזאת שיכתבו לי, יואו. זה בדיוק מה שאני מרגישה. זה בדיוק מה שאני מרגישה. וואלה. כי את יודעת, תמיד כאילו, אף אחד לא אוהב לשפוך את יודעת, לחבס בחוץ. כן. חוץ ממני. נראה לי שאני בהרבה דברים, כאילו, אני אוהבת לדבר על הקשיים, כאילו, לא יודעת. כי זה מרגיש לי, כמו שאת אומרת, נורא מזויף שלא עושים את זה. שגם אני מאוד אוהבת לדבר על הקשיים, אני באה לעשות את זה. עם הזמן למדתי גם לאזן את זה, כי הייתי יכולה ממש להיות מאוד לחשוף, וגם כאילו הרבה פעמים לא לאזן בין הקשיים לבין הגלם נקרא לזה. כן, ואז זה נראה רק קשה. זהו, ואז גם את יודעת, לאף אחד אנשים בסופו של דבר הרשת החברתית, אנשים רוצים גם כאילו לעבר את הראש. נכון, הם רוצים גם כאילו, אנשים רוצים ללכת לאיפה שגם כיף, כאילו לא... נכון? גדול. אוקיי, אז זה גם היה אתגר. אז אמרנו, אתגר היה למצוא את הבידול. היה לך אתגר להניע את עצמך? כי כאילו את לבד, אין, זה משהו שהוא באמת, אפשר, אני אסביר אותו, כמו שאמרתי קודם, לפני רגע, בתל אביב, אמנם גם הייתי לבד בבית שלי, אבל יש הרגשה שכולם פה עושים משהו, אז אתה גם עושה. אבל גם הייתה לך מסגרת בתל אביב, בסופו של דבר. כאילו, הוא מלאה בבוקר, פה, בסופו של דבר, אני יכולה לקום בוקר אחד ולהגיד, וואלה, היום לא בא לי ליצור תוכן. כאילו, אני יכולה לעשות את זה. כן. ויותר מזה, אני אגיד לך, כמות החופשים של הילדים פה, זה משהו שהוא כאילו... מטורף גם פה. הנה, היום מחר יוצאים לחופש. 3 שבועות. בדיוק. אז ביום חמישי. מחר זה היום האחרון של הילדים שלי לפני הווינטר ברייק. הם יוצאים לחופש של 3 שבועות, ואז אחרי שהם חוזרים, שבוע אחר כך, יש להם את מרטין לותר קינג דיי, אז יש גם לונג וויקנד, שהם חוזרים ביום שישי. גדול. כאילו באמת, אין לתאר את האירוע הזה. אז נורא, אז כן, יש פה את המקום הזה של כאילו, אני ממש חייבת להיות סופר מתוכננת. הנה עכשיו, בגלל שאני יוצאת לחופש של 3 שבועות, אני כשהילדים שלי בבית, לי קשה. גם לי, אני גם יוצאת לחופש עכשיו. אי אפשר. זהו.
זה אני לא מביא רק מקבלת, למקומות רעים, רק למקומות זה רעים, מביא הניסיון הזה. לעצבים, נכון. בדיוק, לעצבים, ל... ל... לתחושת חוסר שביעות רצון, כי לא הספקתי כלום ואני עצבנית, הכל מלא טאבים פתוחים במוח, נכון? בדיוק, וגם כאילו לתחושה הזאת שהם יושבים זרוקים מוזנחים בגלל שאני צריכה לעבוד. נכון. ו... גם אני ו... ככה, איזה קטע. ובסופו של דבר, כאילו, וואלה, זה עליי, זה אחריותי, לתכנן את הזמן שלי. וגם משהו שלמדתי, זה גם לא להיות קשה עם עצמי. נגיד, אני עשיתי לעצמי כזה בראש, שעד שאני יוצאת לחופש, אני מסיימת להקליט 3 פרקים לפודקאסט, כדי שיהיה לי פרק לכל שבוע, והפרק האחרון הוא מתנדנד, אני לא יודעת אם אני אספיק לעשות אותו, ואני כאילו מראש אומרת לעצמי, אוקיי, אז את לא תספיקי לעשות את זה, אם כן, מהמם, אם לא, העולם ימשיך להתקיים. לגמרי. זה ממש מזכיר לי שגם לי, בדיוק אותו דבר, הייתה לי איזו משימה, המנהלת שיווק שלי אמרה שיש לה איזה וובינר אחד שבממומן הוא רץ לה יותר חלש, היא צריכה ממני רגע איזה משהו, אמרתי, טוב, אולי אני אעשה לך איזה ריל כזה וזה, ואתמול הילדים שלי גם, מחר הם יוצאים לחופש, אתמול היה פה איזה וירוס בטן שרץ בכל המשפחה כזה, כולם היו פה שפוכים, ואני כזה, למה זה קורה רגע לפני החופשה? וראיתי שאני מתחילה בדיוק להיות בה, אני לא פה, אני לא שם, אני עצבנית, ואני גם לא מרגישה טוב, וגם לא ישנתי טוב בלילה, ואני חייבת את הריל הזה, ואז אני כזה, רגע, לא, אני לא חייבת יהיה לה את את הריל, זהו, בדיוק. לא יהיה לה את הריל הזה, היא תסתדר עם משהו אחר, היא גם כתבה לי, הכל טוב, צאי לחופש, ביי, אני אסתדר. כן. המשימה המטומטמת הקטנה, שלפעמים את יכולה לעשות אותה ב5 דקות מהשירותים, אני אפילו אגיד, היא עכשיו לא מצליחה להתקיים, לא מצליחה להתבצע. וזה בסדר, כאילו, אני גם מאוד מאמינה, וזה משהו שאני יודעת שאת מאוד מדברת עליו בתקופה האחרונה, בזה שהכל מדויק. כן, נכון. מה שצריך לקרות קורה, שוב, אנחנו לא לגמרי. נשב רגל על רגל ונגיד, מה שצריך לקרות יקרה, לא. אנחנו נפעל ונעבוד ונזמן וכולי. יכולה עלייך. אבל כן, כאילו, אני לא אספיק לעשות את הפרק הזה, נכון, כאילו, אספיק. נכון, העולם לא יתמוטט, היום שלי לא ייראה כל כך שונה, כאילו, העסק לא יקרוס בגלל הריל הזה, בוא נגיד. אוקיי, בסדר. כן. נכון, אז בדיוק. המון חמלה גם בתוך המקום הזה. זה תמיד. תגידי, מה היית ממליצה לאנשים שמתחילים והם עכשיו לא חיים בארץ? הרבה נשים, אני גם חושבת שזה בדיוק הטיימינג שלהם לעשות איזשהו שינוי קריירה. כמו שאמרת, הרבה נשים מגיעות עם עבודה שהייתה להם בישראל, ועכשיו כאילו ממציאות את עצמם מחדש, ועולם האונליין מאוד קורץ וגם מאפשר. אז מה היית ממליצה למי שמתחילה? מתחילה כאילו, לפתוח עסק? בונה עסק אונליין, היא כן רוצה לפנות לקהל ישראלי, בוא נגיד. והיא לא נמצאת עכשיו בארץ, ומה יכול לתמוך לעזור באמת להתניע בגלל הבדידות הזאת? אני חושבת תראי, אם יש לנושא כבר מסודר ומבוסס, פשוט להתחיל, תראי, רשתות חברתיות זה אין, כאילו, אני חושבת שבימים שאנחנו חיים בהם זה או שאתה שם או שאתה לא קיים, אז כאילו, כן להתמקד, נתחיל עם רשת חברתית אחת שהיא מתחברת אליה, ולהתחיל, פשוט להתחיל, לצאת לדרך, ומבחינת בידול או צורה ספציפית של איך היא מראה את עצמה החוצה, פשוט להתחיל לראות מה פוגע. בדיוק, הדיוק הוא גם תוך כדי הניסיון, הוצאת חומרים. אי אפשר ללמוד אם לא מנסים ומנסים ומנסים ומנסים. כן. ואם זה לא הולך, אז משהו אחר ילך, ואם המשהו האחר לא ילך, אז המשהו השלישי ילך, ואם זה לא ילך, אז המשהו הרביעי. לנסות. לצאת מנקודת הנחה שאחד זה יותר מאפס. אז פשוט לנסות, וגם אם זה מפחיד, וגם אם זה מרגיש כאילו, מי יקשיב לי, או מה זה, יקשיבו לך, תאמיני לי. כן, נכון. תגידי, לך היה קושי עם סרטונים? לקח לי המון זמן עד שהצלחתי להעלות סטורי וידאו שלי. וואלה. תראי, אבל שוב, זה היה, אנחנו מדברים על לפני 4 שנים, 4 כן. ומשהו. לא, בסדר, סתם השאלה. כי אני חושבת שלי, נגיד, הרבה יותר, יש משהו בחול שיותר קל לעשות סרטונים, כי את לא תפגשי את האנשים ברחוב. הקהל שלך לעולם לא תתקלי בו בסופר. פה אפילו יותר קשה לי שתבין, יש כזאת קהילה פה ישראלית, וגם הרבה מהקהילה פה היא קהילה של לקוחות פוטנציאליים שלי, אנשים שקנו ממני משהו בעבר, אולי קראו את הספר, עוקבים אחריי בוודאות. אז אני אפילו מרגישה מובכת שאני מצלמת בבית שלי סרטון, ועוד שנייה אני הולכת לפגוש מישהו בחדר כושר, והוא רואה, את מבינה את הטירוף. אז יש משהו בחול שזה נורא כיף, כאילו את לא שמה על אף אחד, את מצלמת מה שבא לך, את לא תפגשי אף אחד. אז תראי, לי קורה דווקא עם השכנים, עם החברים האמריקאים שלי, אני כאילו, בגלל החיים שלנו פה, אנחנו כאילו מרוויחים משתי העולמות, כאילו גם אנחנו חיים בתוך קהילה יהודית אמריקאית, וגם יש לנו פה חברים ישראלים, מן הסתם,
אז כאילו מלא חברים אמריקאים שלי, אז או שהם נגיד אומרים, הם לוחצים על הטרנסליישן ואז הם מבינים מה שאני אומרת, או שחלק מבינים עברית, ואנשים אשכרה אומרים לי, כאילו, זה היה נורא מעניין מה שאמרת על זה ועל זה ועל זה, אז כאילו כן דווקא, וואי, וזה יכול להתפרש גם כאילו את יורדת עליהם. לכן אני מעלה, כמעט אף פעם לא מעלה תכנים של כאילו ביקורת, אני מאוד רגישה לזה. כן. מאוד רגישה לזה. היה מה שאתה עושים טרנסלייט? איזה מתוחכמים. כאילו חברים שלנו, כן, זה מעניין אותם. כן, מאוד חשוב להיות פוליטיקלי קורקט. אז זהו, אז אני לא פוליטיקלי קורקט, כי אני מי שאני, אבל כן, כאילו, אני לא עכשיו, לא יודעת מה יעשה, אני לא אעשה שם איזה משהו סנסציוני. שיימינג. לא, זה אף פעם. בכל מקרה לא תעשי שיימינג, כן, בכל מקרה. כן, בכל מקרה אני לא אעשה שיימינג, אבל בעצם, שיותר קל, אני חושבת שיש משהו בזה שזה יותר קל, כן. גם בסופו של דבר, תראי, כאילו, לי יותר קל בהקשר הזה של הקולות רקע. אני עושה שגר ושכח, ובסופו של דבר, מרבית האנשים שנמצאים, כאילו, הקהל שלי הוא קהל של ישראלים שנמצאים מסביב לעולם. נכון. אז כן, כאילו, כן, יש בזה משהו כזה שהוא משחרר מאוד. מאוד משחרר, גם משהו בהבדלי שעות, שאת יודעת שאת עכשיו מעלה משהו, אלא אם כן את רוצה נורא להתאים, ואת מעלה בדיוק בשעות של ישראל, גם את זה אפשר לעשות, אגב, מבחינה, אולי זה לפעמים יותר נכון אפילו, אבל אני כבר בשלב שאין לי כוח לעשות חשבונות על כלום. אני לא עושה חשבונות, אני מעלה כשאני מעלה. בדיוק, אז זה גם נורא מגניב, שאת יודעת שכרגע ישנים גם ככה, כאילו, יש בזה משהו משחרר, זה איזשהו גבול שקוף כזה, שהוא שומר עלייך, וזה טוב. שאגב, כשאני נמצאת בביקורים בארץ, פתאום זה לא נמצא. נכון. אני רגילה להתעורר בבוקר, וכזה לעבור על הוואטסאפ, לראות מה קרה במהלך הלילה, טוב, עזבי עכשיו שכאילו, אנחנו בימים נוראיים. נכון. בואי נאמר בימים נורמליים, להתעורר בבוקר, לראות מה קרה במהלך הלילה, ואז לעבור על האינסטגרם, לראות מה קרה במהלך הלילה, וזהו, ולהתחיל את היום. וכאילו, כשאני בארץ, אין את זה. זה כאילו, את באותו טיים זון. בלילה, אני כאילו, אני מתעוררת עם אותו מידע, כביכול. למרות ששוב, גם תראי, אנשים ברילוקיישן, החיים שלנו מתחלקים לחצאי מקיץ לקיץ. נכון. בגלל זה נגיד המוצר שאני עובדת עליו עכשיו, זה רק 6 מפגשים, 1 לחודש, כי זה עד יוני. כי החיים פה, החיים במחאות, נסתיימים ביוני, אלא אם כן, את יודעת, אני מתייחסת ספציפית לאנשים שגרים בחצי האחר של הכדור, כמו אוסטרליה, ברזיל, החצי התחתון יותר, ואז הזמנים, שם זה כאילו, שם כשאצלנו קיץ, אצלם חורף ואפו. לא משנה. אז כן, אז כאילו, כשאת בארץ אין את הדבר הזה, זה כאילו... אין את הדבר הזה. יש לי פרק בפודקאסט שנקרא החיים הכפולים של אנשי הרילוקיישן. כן, אני כל כך מבינה את זה. תקשיבי, אני אמורה, אני לא מבינה שאני אומרת את זה בפודקאסט, כי אז זה מחייב אותי, אבל זה כן, אני מגיעה בסוף פברואר לשבועיים. כל מיני דברים של עבודה, עניינים וזה, ואני מתרגשת וחוששת באותה מידה מהדבר הזה. כי אני יודעת מה הולך להיות לי, את פתאום מקבלת לפרצוף... צונמי, בדיוק. צונמי של החיים הקודמים שלך, אבל בלי הבית שלך גם, כן? כאילו אני הולכת כנראה להיות אצל אמא שלי, אולי אני אקח לי איזה דירת B&B, בוא נראה מה יהיה לי הכי כיף. את באה לבד? כן, אני באה לבד, ואת כל האינטנסיביות, ולחזור להיות גם, את יודעת, להגיע למשרד, והאינטנסיביות, ויש לנו גם טיול צוות ופתאום, אני בלחץ, אני אומרת לך את האמת. אז אני רוצה להגיד לך משהו על זה, שזה משהו שאני, כאילו, אני התעסקתי המון, עדיין, בביקורים בישראל, יש לי אפילו קורס. נכון, אני גם שמעתי את הפרק שלך על זה, אגב. על ביקורים בישראל. יש לך קורס שאת מכינה כאילו מין צ'קליסט כזה, נכון? כן, יש לי ממש קורס שמכיר אנשים לביקורים בישראל, כאילו זה משהו שדורש קורס. כאילו, קורס אוניברסיטאי, לא, זה באמת משהו שדורש. ביקורים בישראל זה כאילו כמו החלום ושברו, יש הרבה פעמים אפשר להגיד, ואני שנים על גבי שנים, כל פעם דייקתי עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, שנים הייתי חוזרת לפה אחרי ביקורים, והייתי אומרת, אני צריכה חופש מהביקור בישראל. לגמרי, אני גם זוכרת שתמיד הייתי מספרת שאת חולה, כולם חולים. כאילו מין קריסה כזה. כן, בחזור. קריסה רגשית. כן. אבל אם את מגיעה מתוכננת, ואת יודעת למתוח, כאילו לצייר מראש את הגבולות האישיים שלך, זה עובר, מה זה? זה עובר מדהים, זה חלום. אמרה לי את זה עוד חברה פה, שהיא אמרה לי גם, שנה אחת הגעתי לא מתוכננת, חזרנו עם הלשון בחוץ, שנה שנייה הגעתי מתוכננת, גם בקטע של מי שרוצה לפגוש אותי מגיע לאיפה שאני קובעת, אני לא מתחילה לתזז, והיא אמרה לי, היה לי ביקור מדהים, מדויק, מדהים, השאיר לי טעם של עוד, שמחתי לבוא, שמחתי ללכת, כזה.
אז אני אף פעם לא שמחה ללכת, אני תמיד כן? הייתי כאילו רוצה לי, כן, תמיד, גם אחרי ביקור של 6 שבועות בישראל, אבל, מעניין. אבל כן, אבל כשזה מתוכנן, יש לזה, זה נראה אחרת לגמרי. כן. אז רגע, אז אמרנו ככה, אמרנו, תבחרי נושא ספציפי, רשת חברתית אחת שאת טובה בה ואוהבת אותה, אני לא יודעת אם טובה בה, אבל מחבבת אותה ואז את תהיי טובה בה. אני גם אוסיף את הנושא הזה של כן למצוא איזושהי קבוצת נטוורקינג כזו או אחרת, או בזום, לעשות איזשהו כזה שותף מחויבות בזום, מאוד עוזר, לקחת תמיכה אפילו וליווי, מאוד עוזר. ואני אגיד גם, כאילו, ליהנות מהשני עולמות האלה. תמיד, אני אומרת לכל מי שכרגע ברילוקיישן, תזכרו שבישראל כאילו אין את הצד השני הזה, שהוא גם קצת רגוע וגם קצת, יאללה, היום נלך למשחק פוטבול, לא יודעת במקרה שלך, ואני אלך לא יודעת מה, לים באיזה מסאז' תאילנדי, כאילו אין את הצד הזה, ובואו שנייה, כאילו נכיר על זה תודה, וגם נהנה מזה. לא להיות בחול ולסבול. זה היתרון החזק של רילוקיישן בעצם, נכון. שבעצם, אם אני מסתכלת על רילוקיישן בצורה גלובלית יותר, רילוקיישן זה צמיחה מטורפת. מאוד. וזה גיבוש משפחתי מטורף, רק על זה אני יכולה לדבר עכשיו. וכאן בעצם זה ההזדמנות, עכשיו זה לא לשבת כל היום ולהגיד, אוקיי, אז איפה הצמיחה? איפה הצמיחה? אני לא מוצאת את הצמיחה. זה לשבת ולהגיד, אוקיי, אני עברתי מדינה, יש לי עכשיו סטטוס חדש, מה אני עושה עם החיים שלי? ועצם התכנון הזה, ועצם הלגלות את עצמך מחדש, בטח אם היית שכירה בישראל, ועכשיו את רוצה לפתוח משהו חדש משלך. וגם אם לא, גם אם לא היית שכירה, גם אם היה לך עסק עצמאי בישראל, ועכשיו את צריכה רגע להבין איך את לומדת ללכת במדינה חדשה במקום חדש, פה נמצא התהליך של הצמיחה. לתת לזה רגע את המקום, לעשות את הדברים בצורה מסודרת, לאט לאט. וגם כשקשה, לקבל את הקושי, ולהכיל אותו, ולדעת גם לעצור ולהתקדם, ולא להתבייש לבקש עזרה. לגמרי, וגם לדעת שהקושי, רגע הקושי, זה רגע הצמיחה. זו הצמיחה היא לא שהכל פיין. ההתמודדות איתו, בדיוק. בדיוק, ההתמודדות, זאת הצמיחה. הצמיחה נמצאת איפה שקשה, בדיוק. ברגע שקשה לנו, אנחנו אומרים, אוקיי, זה משהו שברגע שאני אלמד איך להתמודד איתו, יש לי את זה. נכון. ושם יש בעצם עליית מדרגה, זה בדיוק זה. זאת אומרת, זה משהו, אני שמעתי מישהו אומר פעם, אני לא מבזבזת אף אתגר טוב. מגניב. כלומר, האתגרים האלה זה מתנות, זה מתנות, באמת שזה נכון. מתנות, וכאילו צריך לקחת אותם בשתי ידיים ולהסתכל עליהם ככה, כי גם להסתכל על זה הפוך לא באמת יקדם אותנו לשום מקום. נכון, נכון, מדהים. וואי, היה לי כיף איתך. הרגשתי שהייתה לנו שיחה, מה זה נינוחה? רואים שאנחנו לא בארץ, סתם. היינו בשיחה כזאת נינוחה לא, אני גם בדרך כלל מגיעה לפרקים, כאילו, צ'קליסט, מה הערך, אמרתי, אנחנו נדבר על זה, ויהיה גם ערך, ויהיה גם פשוט שיחה נעימה, ואולי גם ניתן חשק לאנשים קצת להזיז לעצמם את הגבינה, ואולי גם לא, זה בסדר, וזה מגניב. תראי, כאילו, לא אני ולא את מעודדות עכשיו לעזיבת ישראל, כן? אבל כאילו, כן. לא, נכון, אנחנו פשוט אומרות, כאילו, נכון, לא יודעת, זה מה שקורה אצלנו כרגע, ובוא נראה איך מתמודדים עם זה. נכון, בדיוק. כאילו, once זה כבר קרה, תראי, כשאנחנו עשינו את הרילוקיישן, אני הייתי כאילו, מכירה את הזה שתמיד רואים אותו באינסטגרם שעומד עם השלט באמצע ניו יורק, והשלט הזה צועק איזה משהו, כאילו, אז אני הייתי זאת שכאילו, השלט שלה היה, אל תזיזו את הגבינה שלי. וואלה. ואז בעלי בא ואמר, אוקיי, שומעת שנייה, כפרה, הזמנתי הובלה לגבינה שלה, היא מובלת, הגבינה מובלת, ולא הייתה לי ברירה. ומתוך זה באמת כאילו נולד המון טוב, כאילו נולד התקרבות שלי לעצמי, להבין מי אני, להיות אימא אחרת ממה כאילו מהמסלול כזה שמראש הייתי בו, נולדו המון דברים טובים, אז כן, כאילו הזזת הגבינה והתמודדות עם אתגרים לגמרי. טוב, אז אם אהבתם את הפרק הזה, תכתבו לנו, תשתפו אותו, תספרו לנו מה לקחתם. אתם מוזמנים ומוזמנות לכתוב לנו בפרטי, אני אתייג גם את אביה כמובן כאן למטה, וגם את הפודקאסט שלך, שככה מי שגר היום בחול ורוצה לקבל, אני הקשבתי להרבה פרקים שלך לפני שעברנו, לא הספקתי להגיד לך, כי היה לי תכנון לעשות את התהליך קצת יותר ארוך, ואז התחילה המלחמה, ואני עוד אספר על זה, על איך הכל קרה מהר. אז זהו, היה לי כיף איתך, וממש תודה. ממש, איזה כיף היה. תודה רבה שהזמנת אותי, איזה כיף. אהבה גדולה, ואיזה כיף שאת לא צריכה לקום באמצע הלילה להקליט איתי, אלא שאנחנו בשעות עד בערב אני בבוקר.
כן, לא, יצא מגניב, כאילו, יצא כששלחת ממש לי, מגניב. אני כאילו, אוקיי, זה קצת בני גורן האירוע הזה, אבל שנייה, מזל שיש לי מתמטיקאי, לא סתם, פשוט השתמשתי במחשבון, והסתדרתי. בדיוק. טוב, אז יאללה, נתראה בפרקים הבאים, ביי.